יפה. בעניין הזה אנחנו מארחים את דניאלה מזור, שמנהלת את הדלת הפתוחה הנגישה בחיפה והצפון, ודוקטורנטית לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה. ערב טוב לך. שלום, שלום. את דלת פתוחה אנחנו מכירים. את דלת פתוחה נגישה פחות, בואי תסבירי לנו את ההבדלים בין השניים. אוקיי, אז דלת פתוחה באופן כללי זה מרכז ייעוץ לנוער וצעירים, בתחומים שהם קשורים במיניות, בזוגיות, בדימוי עצמי, דימוי גוף, קשר עם ההורים. באופן כללי זה פונה לכל האוכלוסייה של צעירים עד גילאי 25. עכשיו, הדלת הפתוחה הנגישה זה שירות שנולד בעצם מהדלת הפתוחה ברעות בתל אביב, שזה מרכז שנותן מענה לנוער וצעירים עם מוגבלות פיזית או חושית, באותם תחומים הללו, מה שציינתי קודם. ובאילו בעיות הצעירים שמגיעים אליכם בעצם מתחבטים איתם, למשל? אז זהו, שזה אחד ההבדלים גם בין הדלת הפתוחה הרגילה לבין הדלת הפתוחה הנגישה, בדיוק. שיש שם מגוון של בעיות שאנחנו פחות פוגשים בנוער הרגיל, שזה נובע מתוך המיתוס, מה שהם דיברו מקודם, שזה אין קשר בין אדם עם נכות לבין מיניות. מאוד קשה לקשר בין השניים, כי זה טאבו על טאבו. ולכן הרבה פעמים אותם צעירים שמגיעים, מגיעים עם שאלות מאוד בסיסיות בתחומים האלה. ואני מבינה שאותו מבנה שאתם מקבלים את האוכלוסייה הנגישה, כביכול לא כל כך נגיש. נכון. אנחנו נמצאים, הדלת הפתוחה בחיפה נמצאת ברחוב הפרסים 15. באותו מבנה יש את המרפאה למניעת מחלות מין, ואנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה. הבעיה שהמקום לא הכי נגיש כמו שאת אומרת, לפי קריטריונים של נגישות, ולכן מה שאני עשית, אני מנגישה את השירות כמו ששחף מגיע לאנשים הבית, אז אני נמצאת פעם בשבוע במרכז הספורט של אילן, בקריית חיים, ופעם בשבוע בעכו, בחנות למשמעות של עמותת כיוונים. שני המקומות האלה הם מאוד מאוד נגישים, וגם זה מקומות, כפי שזה נשמע, מקומות מאוד חיוביים שפונים לקהילה, זה לא בתי חולים וכאלה. אבל איך באמת כאילו מגיעים אלייך? זאת אומרת, דלת פתוחה נגישה, אז יודעים שזו דלת פתוחה נגישה. את פותחת שני מקומות שהם כביכול מקומות ניידים, הם לא נמצאים שם כל הזמן. אז איך בכל זאת שומעים שיש כזה מקום נייד, שאפשר לגשת אליו כי הוא נגיש, ושם אתה יכול בעצם לקבל את העזרה? אז הפניות האלה מגיעות גם מאנשי מקצוע, גם מהורים שלפעמים רוצים שהילד או הנוער או הצעיר יפנה אלינו, וכשאנחנו יודעים, היום, כפי שאנחנו יודעים, הפייסבוק זה אמצעי תקשורת מאוד מאוד ידוע ומאוד נגיש לכולם, פתחתי שם קבוצה, שזה זה מומלץ מאוד. כן, זה דלת פתוחה נגישה חיפה, ושם באמת אנשים פונים, שואלים שאלות, ואם יש צורך הם גם מגיעים אליי לייעוץ, או שפונים לאחד מהמתנדבים, או שלפעמים גם מזמינים קבוצות, סדנאות, הרצאות. אנחנו עוסקים הרבה בשיווק. זה שירות שלא עולה כסף, אבל נורא חשוב, כמו ששחף הסביר ואוסנת הסבירה, אנחנו צריכים להגיע לאנשים. אוקיי, שבאמת דיברת על שחף, על זה שהוא בעצם מגיע לאנשים הביתה ועוזר להם בדיוק באותו מקום, שהוא מדבר עליו בעצמו, כמה לאנשים מוזר שלאותם אנשים עם מוגבלות, יש גם את הצרכים שלהם, ובכל זאת, את יודעת, זו שאלה אולי קצת בעייתית, ובכל זאת אביזרים נגישים לנכים, לאנשים עם מוגבלויות, זה קיים הדבר הזה? זה קיים במעט, זה קיים יש כמה מקומות, אני עשיתי סוג של תזכיר בעולם כדי לבדוק באמת מה המצב. אז יש בסין איזושהי קבוצה שמפתחת את הנושא של אביזרים מין נגישים, הם קוראים לזה, שזה אביזרי מין שבאמת מנגישים אותם במיוחד לאנשים מגבלה פיזית, שהם לא יכולים להשתמש באביזרים הרגילים כמו ששחף הסביר. עכשיו יש גם מקרים של נכויות מאוד קשות, ופה באמת זה הביצה או התרנגולת, אם להציע את האביזרים הקיימים ולחפש את הנגישים ביותר, או לפתח אביזר במיוחד לבן אדם שיש לו נכות קשה, ואז אנחנו צריכים להתאים אותו במיוחד אליו, שזה כבר סיפור אחר. סיפור מעניין לחלוטין, את יודעת, את מביאה פה משהו שבדרך כלל אנחנו לא רגילים לשמוע, חוץ מאשר כמה קשה להגיע לדואר, כמה קשה להגיע נכון, נכון. בכלל, כל הנושא של מיניות בקרב אנשים עם מוגבלות, זה סוג של פריבילגיה. זה כאילו משהו של מותרות. אנחנו נעסוק... זה מותר, מגיע להם, מה זאת אומרת? כן, זה ברור, אבל כשאנחנו מדברים על שירותי שיקום, אני בעצמי למדתי מסלול של שיקום בעבודה סוציאלית, ולא היה לי שום קורס שהיה קשור בנושא של מיניות בקרב אנשים עם מוגבלות. זה נושא שלא מוזכר. בתהליכי שיקום הם עוברים מסלול של הכשרה מעשית וחברתי והכל. הנושא של מיניות מן הסתם לא קיים שם. זה טעו גם בחברה הרגילה. יפה. דניאלה מזור, תודה רבה שבאת לאולפן, שמחנו. ולנושא אחר לגמרי,